בוקר טוב מכורים, יום שבת, 5/4. ליאור, זה סרטון בשבילך. קבל כמה דמויים שלך, תופסים פשוט הכל. על הארטיסט לואו. בוקר טוב מכורים, שבת שלום, 5/4. קר של החיים, יש רוח קפואה, לא כיף, אבל לפחות הדייג קצת מענה. אז יש 2 מליטות ודניס, אני אפילו לא יודע מה הניקוד של הדניס, אבל גם יצא. ועוד סרטן, שייטן כחול על הגלו ארטיסט, והמליטות והדניס נתפסו על ג'יג, 15 גרם לבן. היידה פישי נדיקס, שיהיה לכולנו שבת שלום ואחלה בוקר.